מה קורה חברים? כאן קלן אקסבי, כאן רועי, ואנחנו בעוד סרטון חדש. והיום אני עם ביסקוט. ביסקוט תגיד שלום. כסן, קיבלתי מכה בכיסא. קיצר, אנחנו הולכים לעשות היום קופ סיזון. אם אני אראה שזה באמת רעיון טוב לסדרה, אני אהפוך אותה לסדרה. ויאללה, בוא נעשה סרט. יאללה, התחלנו שיט מול ברצלונה. אבל בבית. בסדר, אבל אני מקווה שהם סתם לא יודעים לשחק. ידעתי ש... איזה סתומים, ועוד הצלנו את זה מקרן, הם יכלו לעשות גול ואפילו לא קיבלו קרן עכשיו. תעיף, לא תעיף, איזה, תמסור פה. יאי. בסדר, אבל היה טוב עכשיו. זה לא שם לי אותו ישר על השני, כאילו. שיט, אף אחד פה לא מהיר כמו מסי. יפי. איזה אפסים. טוב. תמסור. תמסור פה! לא משנה, אל תמסור. טוב. לא, הרמה לא, קרוס לא טוב. יפה, בעיטה טובה. אמן אני מרים. שיט, לא. חכה, אני בא עליך, חכה. תבעט. הוא רציני שיוצא עם השוער כאילו? מפקפק בנו? הוא מפקפק בנו. ביסקוט, שמעת אותו? הוא מפקפק בנו. פה, תפסור! יופי. 1-0 לנו. מה? אל תבעט את זה. לא. אני לא מאמין שזה פגע בקורה. פה. אני לא מאמין שזה פגע בקורה. אני לא מאמין. מה יש לו? תעשה סלייד. איזה גול פשוט הוא עשה עלינו. תקשיב. מה זה היה? מי חשב שהוא יבעט ככה? תמסור, אל תתחיל ללכת עכשיו. תמסור. טוב. יפה. אוי, לא ראיתי שזה קוסטה. אנחנו משחקים יפה בינתיים. למרות שהייתי חייב לעשות את האדום הזה אם לא היה 2-0. משחקים יפה. לא, מה עשיתי? זה מה שאני מוסר. תמסור. עכשיו אתה מוסר, תמסור. וואו. תבעט. יופי. לא למסור. אתה לא רציני איתי. יופי. תמסור. תתחיל. זה לא תמיד למסור, זה שעתיים. ישר שזה...
לא, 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 שחקתי. שוב נויר מציל לנו את התחת. רגע, מה אתה רוצה להשאר? get wrecked. טוב. מה? יד? אני ראיתי שהיה יד. אני לא פאקינג מאמין, אני לא מאמין. דחת לי שהוא בעד. הנה, עכשיו נותן גליץ'. תן. תן. אתה ראית את זה? אני מקליט את זה. לא מאמין שזה פגע בקורה. יאללה, יאללה, חוזרים עכשיו. נעשה את זה עוד פעם. הנה, עכשיו הם בלחץ. יש לנו עדיין כאילו זמן לעשות עוד 2 גולים. וואו. 3 גולים, 3 גולים. התבלבלתי. שוט וואו. לא, לא, איך... לא, חשבתי שהשחקן שלך יהיה כבר שם, אבל הוא נתקע בשחקן הזה. מה? מה זה חרא הזה? איזה שוער חרא. ועוד נויר ועוד כל השוערים בפיפה 17 הם פאקינג פרואים. תן! דווקא שאני מתחיל... אני אעשה דאב. טוב, רק אני מתחיל את ההתקפה וכבר יש גול. הם פורשים? אמן הם פורשים, אמן אמן הם פורשים. לא, לא משנה. בטח עושים איזה חילוף או משהו. יאללה, אל תיתן להם להפתיק גול עכשיו. יופי. תן פה! מה יש עכשיו? יש לנו טוב? לא יודע. אמן יתנתק למישהו מהם, ואז אנחנו מנצחים. אוקיי. יאללה, יאללה. תן פה! לא אליו, אוקיי, כן אליו. יש פנדל! אני חייב לבעוט את זה, אני בועט את זה, אני בועט את זה. אם זה נותן לך, אני לא מאמין אם זה נותן לך. אמן זה נותן לי. נראה לי שזה ייתן לך בן זונה המשחק הזה. יש. יאללה, יש לנו 10 דקות להפקיע 2 גולים. אני שם על all out attacking. אתה לא מפרפר אותי, חמוד. תן פה.
די עם התרגילים האלה, די. הנה. נסיעה חוזרת. שטק. איזה כיף. תן פה. נותן לי. תן פה. תן פה. אתה לא רציני. תן פה. תן פה. לא אליו. תן פס. למה לשלוח? למה לשלוח? אני לא מאמין. פנדל. היה פאול שלהם. לא, היה פאול שלהם. הוא לא מכניס. ידעתי. תעיף כבר, תעיף. תן, תן. אתה לא רציני, אל תבעט, אל תבעט. מקווה שאהבתם חברים. אם אתם רוצים לראות עוד ככה, תנו בלייק. אם אתם רוצים לראות עוד ככה, תנו בסובסקרייב, ויאללה ביי.